טבלה מעניינת ביותר ומשמעותית, חשובה על הרפורמים. ידוע כבר מה אומרים הגדולים על הרפורמים, ידוע הסברים מאוד משמעותיים על הקשר של הרפורמים שקשורים לשואה בגרמניה, הרבה רמזים. בכל זאת הרפורמים ברור שהם כנגד התורה, ויוצר ויוצר דומים לנוצרים, ידוע. ומה שהתורה מלמדת פה, ממש דברים יסודיים וחשובים. אם כן, דבר ראשון, את הקשר של הרפורמים לשואה. זה מה שמפורסם מאוד, מה שאמרו הגדולים. אחד הדברים המפורסמים ביותר זה שאמרו שברגע שהרפורמים עשו תורה חדשה, כביכול, גם הנאצים הגרמנים עשו תורה חדשה, הולך ביחד. ברגע שפגעו בתורה, בקדושה, עשו להם חוקים חדשים, באו הנאצים ויסדו גם חוקים חדשים נגד היהודים, וידוע מפורסם, כתבנו בספר שלנו השואה בדילוגים את כל המקורות לדברים האלה, עד כמה הרפורמים גרמו לשואה. כמובן, ההתבוללות שלהם, התומה, צמאים, עוד פעם צמאים, לא יאומן. והמעניין ביותר שזאת היא הבחינה של הערב רב, הערב רב, אלו שפוגעים בתורה, זה גם השמאל, קשור לזה כמובן. נו, ומה יהיה איתם? אומרת התורה, אשיב נקי לשרה למסנאי, אלה שגרים לסנות אותי, השלם, בן המשיח. כי דבלה חשובה מאוד מעניינת, של הופעת הרפורמים והגבלה השואה, והמילים, מאים, כמובן שזה ברור, עצומה שלהם, מתירים כל דברים כנגד התורה, כנגד הקדושה. אם כן, טבלה מעניינת ומשמעותית שבאמת כל ההופעות פה מדהים ביותר, ערב רב, דילוג הכי קטן בתורה, שמאל, הגבלות, ומסנאינו, אלה שגורמים כביכול, שונאים את הקדוש ברוך הוא, שונאים את התורה בשלמותה, את הקדושה, הצניעות והטהרה. כן, טבלה מעניינת, משמעותית ביותר.